בואי, עצירי קל להקום. לא צריכה. כולם יושבים. מה פתאום? ככה. בואי להקום. לא רוצה. למה? כבר יש לברדוס בן שורה. מה קרה פתאום? כואב לי בטן. לברדוס בן שורה. מה קרה לה בבטן שלך? לא יודעת. כואב לי. כואב לך בטן? במה עוד כואב לך? יותר. עוד ועוד בטן תקי. כי מרגישה לא טוב. פתאום כואב לך בטן, נכון? לא פתאום. ממתי? כואב לי דבר דני כבר. יומיים. יומיים. מה עוד כואב? רק בטן? תני לי לישון. אמא, עכשיו שתיים עשרה צהריים. אני חשבתי שאני ארגיש טוב, אני אקום. אז אבל אני מרגישה לא טוב. ואני חשק לקום, ג'נינה. לא, לא, לא. תביני אותי. את כל פעם אומרת ככה, בואי לקום. לא רוצה. את צריכה לאכול מותק שלי. לא רוצה לקום, לא רוצה לאכול, כלום לא רוצה. למה? 12 ביום עכשיו. אוי, לא רוצה. אמא, בואי נעשה ככה. תעשי מה שאת רוצה. אף אחד לא יגיד לך לקום. תלכי לישון כמה שאת רוצה, אבל תאמיני לי, אני לא אהיה פה. אני אברח מפה. טוב? אל תברחי. אני מאוד מבקשת ממנה. אם את לא קמה תקף, כן, תאמיני לי. אני לא אהיה איתך אם את לא קמה עכשיו. בואי בבקשה. בואי בבקשה. יופי. כל הכבוד. תגיד פה. לקום, לקום, לקום. איזה ילדה טובה. אוי. אופה. שלום. שלום. בוקר טוב. בוקר אור. מה נשמע? דודו פסדרוטף. למה את כועשת? למה את כועשת? תעמדי טוב. את פה להסבת. יופי. A few moments later. אמא. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. מה נשמע? בסדר. איך את מרגישה עכשיו? בסדר. יופי. תודה רבה. תודה. גם לך.